אז אוקיי חברים, אני אספר לכם המשך של השיעור הקודם, איך בכיתה א' בעצם אני התחלתי להתפרע והכל. בהתחלה אני פשוט אני הלכתי לבית ספר, הכל היה רגיל, התחילו לסגור את השער, פשוט זהו, כאילו אני בעולם אחר. התחלתי להתפרע, הכל. לא נכנסתי לכיתה יום שלם, זה לא משנה איזה יום, לא נכנסתי לכל הסיורים. היה איזה כמה פעמים שנכנסתי, אבל רוב השנה לא נכנסתי, אפילו חצי שנה לא נכנסתי, אפילו שבוע לא היה שנכנסתי. אוקיי? אז תשתפו בתגובות כאן, אם אתם גם ככה, ואני אוכל לעזור לכם, אוקיי? אז תשתפו בתגובות, וגם אתם יכולים לפנות אליי ולהגיד לי איך אתם יכולים לעזור לי, בסדר? אז גם תירשמו לערוץ ותתנו לייק. ועכשיו אני רוצה להגיד לכם שזה כזה, למה אני הרגשתי ככה, למה עשיתי את זה והכל. אוקיי, אז אני חושב שעשיתי את זה, לא ממש זוכר, זה היה פשוט בכיתה א', אז אני חושב שאני פשוט נכנסתי ואז היה לי חרדה כזה, כאילו אנשים רוצים זה מקום שאני לא אזוז בכלל, שזה יהיה ככה, וכאילו מקום שחשוף אותי, כאילו הרגשתי חרדה, בסדר? אני מקווה שאהבתם את הסרטון, אז תירשמו לערוץ ותתנו לייק ותשתפו אותי בתגובות אם אתם גם ככה, או שאם אתם יכולים לעזור לי, ויאללה ביי.